הולכים יד ביד לקונצרט סוף השנה אצל יולנדה מורה לפסנתר. אמא תופרה חצאית פרחונית ממש ממש במיוחד, פירליז ושופן על כיסא מרובע מתיישבים אחד אחד לנגן. כשמגיע תורי אני שוכחת הכל והרגליים לא מגיעות לי לרצפה. יש אור קטן במטבח ורעש על הכביש, יש מי ששומר עלינו בלי שנרגיש. אתה ואני נוסעים לחופשה למוריה בקרמל, סבא מצייר אותך באקריל על בד לבן, ולי אסור לגעת, רק להסתכל. בצהריים כשכולם הולכים לישון אני לוקחת עוגיות מהארון. תרגילים בחשבון לא פותרת נכון, אתה והקבצה אלף קבוע. אמא מתקשרת לשאול אם השלמנו מאתמול, ומה מצב הגעגוע. יש אור קטן במטבח ורעש על הכביש, יש מי ששומר עלינו בלי שנרגיש. יש אור קטן במטבח ורעש על הכביש, יש מי ששומר. הולכים יד ביד לסוף המסדרון משמאל, שם על סדין לבן כחול אימא אומרת כשכואב מדי, היא יודעת הלב עוד חי ומחייכת חיוך קטן אליי.